ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושילמתם לבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ולכתך בדרך ושוכבך וקומך, וכשלתם לאות על ידיך והיו לדודפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך וישריך. והיה אם שמעו ותשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, וידעתם את ארצכם והייתו יורה ומלקוש, ואספת לבניך ותירושך ויצריך, ויתתי ועשב בבשרך לבמתך ואכלת ושבעת, ישמרו לכם ונפתה לבבכם ובשרתם, ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם והיו לתותפות בעיניכם, וליוותם אותם את בניכם לדבר בם, ושבתך בביתך ולכתך בדרך ושוכבך וקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך וישריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כמהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם סיסית על כפי בגדיהם ועולותם, ונתנו על סיסית הכנף וטלטי חלת, והיה לכם לסיסית וריתם אותו, הוזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי וראיתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת.